אז איך אנחנו מחשבים שטח של משולש? אז כמו שאתם רואים, נתתי פה כמה דוגמאות. אחד, משולש שכל זוויותיו חדות. משולש אחד שהוא ישר זווית, ומשולש אחד שהוא כאה זווית. כלומר, יש לו זווית אחת שהיא מעל 90 מעלות. עכשיו, איך אנחנו בעצם מחשבים שטח משולש? אנחנו לוקחים צלע, כפול הגובה לצלע, חלקי 2. עכשיו, הסיבה שאנחנו מחלקים ב-2 זה בגלל שהשטח של משולש הוא בעצם חצי משטח של מרובע. אז במשולשים אנחנו תמיד מחלקים בשתיים שאנחנו מחשבים את השטח שלהם. עכשיו אם תשימו לב, אנחנו צריכים להחליט פה מה כפול מה. אז אם אני ארצה לחשב את השטח של המשולש, אני אעשה בסיס כפול הגובה לב... הגובה, או במילים אחרות צלע כפול הגובה לצלע, ואז אני מחלק בשתיים. עכשיו הסיבה שאני לא השתמשתי בצלע של החמש, זה כי בין השבע לחמש אין תשעים מעלות. ובין ה-4 ל-5 של 90 מעלות, ככה שלא יעזור לי להכפיל ביניהם. אני, אם אני רוצה לחשב שטח, אז אני חייב צלע כפול גובה לצלע, כמו שאמרתי קודם, כי אנחנו חייבים שיהיה 90 מעלות ביניהם. ואז מפה מה שנותר לנו לעשות זה לחשב. 7 כפול 4 זה בעצם 28, 28 חלקי 2 זה 14. אני לרוב אעדיף כבר מראש לצמצם, אתם לא חייבים לעשות, זו החלטה שלכם. כמו שאתם רואים, עשיתי פה 7 כפול 4 ובסוף צמצמתי, אבל גם הייתי יכול לעשות 4 חלקי 2. זה יוצא 2, ואז 7 כפול 2 זה 4, אז כמו שאתם רואים, קיבלנו בסוף את אותו שטח. בואו נעבור למשולש הבא, 2 כפול 3. עכשיו, כמו שאתם רואים, אנחנו פה כן יכולים להכפיל את ההצלעות, כי יש ביניהם זווית ישרה. אז אם אנחנו נרצה לחשב את השטח, 2 כפול 3 צלע כפול צלע, כאשר יש ביניהם 90 מעלות. אני יכול להגיד במקרה הזה למשל ש-3 הוא הבסיס, וה-2 הוא הגובה לבסיס. אני גם הייתי יכול להגיד ש-2 הוא הבסיס, ואז 3 יהיה הגובה לבסיס. זה בסדר, יש ביניהם 90 מעלות, ולכן אנחנו יכולים לחשב את השטח. אז צלע כפול צלע חלקי 2, אם אני רוצה אני יכול לצמצם, ונשארנו עם 3. בואו נעבור לדוגמה האחרונה. עכשיו פה הרבה אנשים מתבלבלים, כי אם למשל הייתי אומר שכאן יש לנו אורך צלע, כמו שאתם רואים פה שתיים, אז הרבה אנשים בטעות עושים את השש כפול כל השבע, אבל שימו לב שהשטח של המשולש שאני רוצה זה השטח של המשולש הזה פה. אז הבסיס שלי הוא חמש. הבסיס שלי הוא לא שתיים, אני לא רוצה להתייחס לשתיים, הוא לא חלק מהמשולש. זה הבסיס, ומפה הורדתי גובה חיצוני, אז אני לא מתייחס לחלק הזה. הורדתי גובה מהקודקוד שלא נוגע בבסיס של ה-5 כמו פה, הורדתי אותו ב-90 מעלות, לכן המרחק מהקודקוד הזה לישר הזה פה, שזה הצלע של המשולש, המרחק הוא 6, אז זה בעצם הבסיס שלנו 5 ללא ה-2. כפול ה-6 חלקי 2. אם נרצה, 6 חלקי 2 זה 3, ולכן 5 כפול 3 זה 15, ואם נרצה גם אנחנו יכולים לרשום יחר שזו בעצם יחידת מידה של שטח, או סמר. עכשיו שימו לב שאנחנו לא משתמשים בחלק הזה, כי זה לא חלק מהמשולש, וככה מחשבים שטחי משולשים.